C'est vrai, c'est ça. Access. Collective. Cyclic. Adder. Will break. Isuse. Force stream. Up. Down. Left. Right. Tatugat Kasda. Symbology. Down. Up. רדיו, RTS, אינטרקום, רדיו חיצוני ולעבור ערוצי רדיו. קורסר, דאון, אפ, לפט ורייט ודיפרס. רגע זנב, טייל וויל, אחד מהם, לא משנה. חימוש, ופן. גן, מיסייל, הלפייר, רוקט, ופן גארד, איך שאתם רוצים, שלושת אלה, לבחור, וופן טריגר, פרסט דיטנט וסקנד דיטנט. עוד צנורים, נרשום דיספנס, דיספנס, דצ'אפ, דפלר, וחיישנים, סנסור, אופס, טייט, סלקט, HMD, ו... Tads.